שלום וברכה. ב-613 מצוות נצטווינו. ישנן מצוות שאנו מקיימים אותן במחשבה. אני חושב ומאמין שהקדוש ברוך הוא בורא העולם, אנוכי השם אלוקיך. ישנן מצוות שמקיימים אותן בדיבור. ישנה מצווה של קריאת שמע מדי בוקר, מדי ערב, מניח יהודי את ידו על עיניו ומקבל על עצמו עול מלכות שמיים את קוראו ואומר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ישנן מצוות שהן בעשייה, פעולה בגוף. האדם נוטל שופר בידו ומשמיע קול ואוזניו שומעות את קול השופר. האדם יצעד בגופו בחג הסוכות אל תוך הסוכה. האדם יצום ביום הכיפורים. מצוות שתלויות בעשייה ומצוות התלויות בדיבור. ישנן חלק ממצוות הדיבור שיש להן נקודה משותפת, מיוחדת מאוד, שבאה ללמד אותנו כלל חשוב. ישנה אפשרות שגם אם בליל שבת אני הולך לקיים מצוות קידוש, בליל שבת אני מחזיק גביע בידי, ממלא את הגביע ביין, ומברך את הברכה ועושה קידוש, מקדש את יום השבת ואומר היום הזה הוא יום מיוחד במינו. אבל גם אם כבר יצאתי ידי חובת קידוש, גם אם כבר עשיתי לעצמי קידוש, סעדתי את סעודת השבת, הכל קשורה, הכל בסדר, אני יכול ללכת לבית של החבר שלי ולעשות שם קידוש פעם נוספת, ליטול שוב את כוס היין בידי, לומר שוב את הברכה ולקדש פעם נוספת. אני יכול לקיים מצווה גם עבור השני. זהו כלל מיוחד במינו שהוא קיים בחלק מן המצוות. ישנה מצווה של תקיעת שופר שהזכרנו מקודם. גם מי שכבר שמע קול שופר בבוקר יום ראש השנה, יכול לאחר מכן ללכת לבתים של אנשים אחרים, ליטול שופר ולהשמיע להם שוב את קול השופר. גם מי שקרא מגילה ביום חג הפורים, מגילת אסתר, מצווה גדולה וחשובה. קראתי לעצמי את המגילה, כבר יצאתי ידי חובת קריאת המגילה. אני יכול ללכת עם המגילה לבית אחר ולהשמיע שוב את קריאת המגילה פעם ועוד פעם ועוד פעם. המכנה המשותף של כל המצוות שאני יכול לקיים עבור אדם אחר נקרא ערבות במצוות. ישנה ערבות, ישנה אחריות הדדית שמוזכרת לגבי המושג של מצוות. אנחנו מכירים את הביטוי ערבות לגבי הלוואות. אדם זקוק להלוואה כלשהי, ניגש לבנק ומבקש מהם הלוואה. אומרים לו בבנק, אנחנו מוכנים להלוות לך, אבל מי ערב לכך שתפרע? ואם לא תוכל לפרוע, מיני נוכל לגבות את החוב? ואז האדם מביא ערבים. קודם כל הוא ממשכן וקובע שהבית שלו למשל יהיה ערב להלוואה. הרכב יכול להיות ערב להלוואה. הוא גם מביא חברים. החברים הללו נקראים ערבים. והערב הזה, אם לא יכול לפרוע אותו אדם שלווה את הכסף, ילך הערב ויפרע את החוב. יבוא הבנק אל הערב ויתבע ממנו את החוב. זו אפשרות שכולנו מכירים. הנה כאן אנחנו שומעים גם במושג מצוות את האפשרות הזאת של ערבות. ערבות ואחריות. זאת אומרת שאני יכול לקיים עבור השני מצווה. לא במקומו. לא יהיה מצב שאני אניח תפילין בשביל החבר שלי והוא לא יניח בכלל. כי על הגוף שלו אמורות להיות התפילין, על ידו ועל ראשו. אבל אם הוא לא יכול לקשור לעצמו את התפילין, אם הוא לא יודע לקשור לעצמו את התפילין, אני יכול לקשור עבורו את התפילין. אני יכול לעשות עבורו את מעשה המצווה. את שמיעת כל השופר הוא ישמע. אבל בתור ערב לו, אני יכול לתקוע עבורו בשופר ולהשמיע לו את כל השופר. אני יכול לעשות קידוש פעם נוספת, הוא ישמע קידוש, הוא יענה אמן. אבל כערב, אני יכול לומר עוד פעם את ברכת הקידוש, זאת לא תהיה ברכה מיותרת. כי זאת תהיה ברכה שאני מקיים במצווה, אני ערב עבורו שהוא יקיים מצווה. זה נשמע במבט ראשון, הייתי אומר אפילו קצת מפחיד. אני קיימתי מצווה. לא די בכך שאני מקיים לעצמי מצוות, אני צריך לדאוג גם שהשני יקיים מצוות. ורגע, אם בהלוואה, כאשר הלווה אינו יכול לפרוע את החוב, בא המלווה להערב וגובה ממנו את החוב.
האם יבוא אליי חלילה הקדוש ברוך הוא ויגיד לי, חברך לא קיים את המצווה, למה לא דאגת שיקיים את המצווה? האם גם אני כמו ערב בהלוואה שמחויב לפרוע את החוב, האם הקדוש ברוך הוא יבוא אליי בטענה שאפרע את החוב, השני לא קיים מצווה? זה נכון. כמה שזה נשמע אולי קשה ומפחיד, אבל זה מאוד אמיתי. כי אחרי שקורית הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, הוא קורית ברית חדשה נוספת טרם כניסתם לארץ. אומרת התורה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, טפכם, נשיכם, גרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עיציך ועד שואב מימיך, כולם ביחד, למה? לעובריך, בברית השם אלוקיך ובעלתו, אשר השם אלוקיך קוראת עמך היום. עמך, זאת אומרת עם כולנו כאחד, לא עם אחד ועוד אחד ועוד אחד. עם ישראל מקבל פה שם של עם, של דבר משותף, של דבר של אכפתיות הדדית בין זה לזה. זה לא כמו כל המצוות בתורה שאנחנו יכולים לדעת, אדם צריך לקיים דבר, אדם יעשה, לא יעשה. כאן למדנו שזה לא אתה האדם הפרטי, ולידו האדם הפרטי השני, ולידו האדם הפרטי השלישי. ישנן מפלגות למשל. מה זה המושג מפלגה? קבוצת אנשים שמתאגדים לצורך רעיון מסוים. אבל יכול להיות שהרצון שלי הוא לא הרצון של השני. הרצון של השנינו אינו דומה בהכרח לרצון של השלישי. לעתים אנחנו יוצרים קואליציה, והקואליציה הזאת זו בעצם אומנות של החיבור בין האפשר. אנחנו לוקחים את המכנה המשותף בין כולנו, וכולנו שותפים לרעיון מסוים. חלוקים בינינו ברעיונות אחרים. המושג של עם ישראל והעובדה שקוראת הקדוש ברוך הוא ברית לא עם כל אדם ואדם פרטי בלבד, אלא עם כל העם כולו, עם כל המכניזם המשותף של כולנו, אומר שאני אחראי על הכל, על כל כלל ישראל. כי ישראל עריבים זה בזה. נשים לב לביטוי. לא ערבים זה לזה, לא רק אכפתיות מאחד על השני, אלא ערבים זה בזה, כולנו כמעורבים, כולנו כדבוקים זה לזה, כקשר אחד שמאגד את כולנו ויוצר אותנו לעם אחד, עם השם. רגילים הרבה פעמים להשוות את העם ליחידה צבאית, וביחידה צבאית אני חייב לוודא שהקשר הולך בקו ישיר עם המפקד, כדי שהוא לא ייתן אחר כך נקודת ציון שאינה נכונה כאשר יבואו ויראו על פי מכשיר הקשר ולא יזהו בדיוק איפה המפקד והיכן היחידה. כולם הולכים בקו אחד, בהוראות מסוימות, ואני לא רוצה שכולם יהיו קשרים, או שכולם יהיו אלה שיורים, או שכולם יהיו חובשים, כי לכל אחד יש את התפקיד שלו, וכולם כאחד יוצרים את היחידה המצוינת הזאת שהולכת וחובשת את היעד. גם עם ישראל הוא כזה, שגם אם חלילה אחד לא יכול למלא את תפקידו, אז אני צריך לוודא שהוא ממלא אותו. ואם הוא לא יעשה זאת, אז אדאג שאני אעשה ואמלא את תפקידו, ואנסה לסייע לו לעשות את התפקיד שלו. כי ערבות הדדית פירושו של דבר שכולנו כאחד, כולנו כעם אחד. והאכפתיות הזאת צריכה להיות לא רק שאכפת לי מאדם שהוא לידי ולכן אני רוצה שגם הוא יהיה לו טוב